אני רוצה להסביר ולהדגים איך משתמשים בערכה שנקראת העושר מתחיל מבפנים, שעל חלק נכבד ממנה היה בנוי קורס שהובא כאן בצורה הרבה יותר מפורטת ומעמיקה. הערכה והקורס משלימים אחד את השני, ומומלץ להשתמש גם בערכת הקלפים, למי שרוצה. הערכה הזו היא ערכה שמבוססת על הנחות היסוד של ה-NLP. הנחות היסוד הן מאוד פרקטיות, פשוטות וקלות ליישום, גם אם אין לנו שום ידע ושום חשיפה לעולם הזה שנקרא NLP. יצרתי את הערכה הזאת כדי לתת כלים לחיים טובים, פשוטים, שלבים ונינוחים. כי תכלס, מה אנחנו רוצים בחיים האלה? אנחנו רוצים שקט, רוגע ושלווה, לא ככה? אז הערכה הזאת מורכבת מקלפים, שבכל קלף יש את שם ההנחת היסוד או המודל. על כל קלף יש מספר עמוד שמפנה או לאותו עמוד שיש בחוברת. בחוברת נמצא על כל הנחת יסוד או מודל, דוגמה מחיי היומיום, הסבר נרחב על הנחת היסוד, ושאלות מכוונות. אני ממליצה לקחת קלף ולהתמקד בו במשך שבוע שלם, כדי לתרגל את תת המודע ואת המיינד שלנו, להתכוונן למה שלמדנו בחוברת באותו שבוע, ואנחנו נראה שכבר באותו שבוע נתקל בכל מיני סיטואציות שנגיד, וואו, זה בדיוק מתאים לקלפים שכבר למדתי, ואני יכול בעצם לנתח את אותה סיטואציה לפי הקלפים והמודלים שכבר למדתי, ולנתח לפי הנחות היסוד. כל שבוע לוקחים קלף נוסף וקלף נוסף, וככה כל שבוע אנחנו מוסיפים לחיים שלנו עוד כלי ועוד כלי, ובסופו של דבר אנחנו נאמץ את הכלים האלה, ונוכל באמת לצאת ולהתמודד עם כל מיני מצבים בצורה הרבה יותר טובה והרבה יותר מהירה ממה שהתמודדנו לפני. הכלים האלה ביחד יכולים לעשות לנו באמת דברים נפלאים בחיים שלנו. מי שירצה יוכל לרכוש גם את הערכה במחיר מיוחד למי שעשה את הקורס. את הערכה יהיה ניתן לרכוש במסגרת הקורס, ויש לכם קישור גם בדף ההרשמה וגם בקבוצת הפייסבוק.